עכשיו בוא נדבר על כן אובר, לא אובר בישראל. נכון שיש כאלה שאומרו שאובר יהיה לנו זול יותר, ויש כאלה את צד המוניות שאומרים אנחנו, מה, אנחנו קנינו מספר, מי ישלם לנו עכשיו על המספר שקנינו במאות אלפי שקלים? אבל יש כאן איזשהו זעזוע בכל התחום הזה, ולצורך העניין אומר, טוב, הלל או הלל? הלל. הלל גרשוני, מחבר הספר כסף של אחרים. אהלן. שלום, שלום, שלומך. מהמם. טוב, בוא נדבר על בעלי האינטרסים בתחום, שאנחנו כל כך היינו רוצים שייכנס כבר לישראל, אבל מסתבר שיש איזשהו אח גדול מלמעלה שמסדר את העניינים, כך שלא נוכל לזכות בדבר הזה כאן. כן, הסיפור הוא שכבר היו כמה שנים שאובר ניסתה להיכנס לישראל, עכשיו התפרסם בשבוע שעבר איזה מין תחקיר, על תחקיר עולמי, אתה יודע, על איך אובר בכל העולם ניסתה להיות בקשר עם רגולטורים בשביל שיאפשרו את הכניסה שלה. וישראל, אז הזו היה שהיא דיברה, שהם דיברו עם נתניהו ועם ראש הלשכה שלו, וניסו להיכנס לישראל. עכשיו, הדבר האבסורדי פה הוא שיש כאן חסם של לובי של מאוד חזק, של נהגי המוניות, שהם פקודים למפלגות הגדולות, והם מונעים במשך עשרות שנים כל שינוי וכל כניסה של תחרות. ומי שנפגע מזה, אגב, גם נהגי המוניות בעצמה בסופו של דבר נפגעים מזה, כי כשאין לך תחרות חופשית, וכשאין לך יכולת לקבוע תעריף באופן דינמי על פי הביקוש וההיצע, אז כל הנוסחאות האלה של, שנקבעות מלמעלה של כמה מונה, זה פוגע גם בנהגים עצמם, כי זה הכל מאוד קשיח. זה כבר לא לובי, מה שאתה אומר זה לא עניין של לובי בכלל, זה אנשים שקשורים למפלגות החזקות, שהן אלו שלא מאפשרות את זה. איך לובים כאלה פועלים? הם מתפקדים, זו קבוצה קטנה של אנשים, לא צריך להיות יותר מדי אנשים שמתפקדים למפלגה גדולה, ואגב ככה גם לובים של איגודי עובדים פועלים ככה, ומונעים כל יכולת לפגוע, לשנות את הסטטוס קוו. אז הם מתפקדים, אתה יודע, כמה אלפי אנשים, עשרות אלפי אנשים, אפילו לא צריך יותר מדי, והם יושבים על השיבר, זה אומר שאם שר האוצר, שהוא במקרה נמצא ממפלגה שיש בו פריימריז, אז אם הוא יעשה משהו נגדם, אז הם יוצאו נגדו בכל הכוח. זה קרה ככה כשבאמת בשלטון של נתניהו, ואנחנו רואים שגם ראש ממשלה חזק, וגם כל האנשים שהם תומכי שוק חופשי, הם לא יכולים לעשות שום דבר נגד לובי שהוא יחסית מצומצם של בעלי אינטרס. ותמיד כשאנחנו מדברים על, אתה יודע, מה יקרה עם כל החברות, התאגידים הענקיים שבוחשים בקדרה. התאגידים הענקיים בוחשים, אבל מי שהרבה יותר בוחש זה לא תאגידים ענקיים. זה כל מיני אנשים שהם, יש להם יכולת להתפקד למפלגות ולעשות לנו צרות. תראה, אובר, מה זה אובר? זה אומר לאפשר לבן אדם שרוצה לנצל את הרכב שלו בשעות הפנאי, לעשות הכנסה בצד. מה יכול להיות רע בזה? לאפשר לאנשים, ואנשים שבחוץ לארץ, שהם נהנו מהשירותים של אובר, יודעים עד כמה זה נוח, עד כמה זה אפשרי, במהירות, אתה יכול להשיג הסעה, איזו הסעה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, זה שוק חופשי בתארתו, והדבר הזה לא מתאפשר לאזרחי ישראל. למה? בגלל שיש קבוצה של אנשים שזה יפגע בהם בטווח הקצר. מצד שני, בעלי המוניות, שאנחנו מדברים איתם גם כאן לא מעט, אומרים, אין בעיה, אתם רוצים להכניס דובר, תכניסו דובר, תחזירו לנו על את הכסף ששילמנו לכם, על המספר, על הרישיון. אין בעיה לעשות, הלוואי שהם היו באמת מוכנים לדבר כזה, פיצוי מסוים, בשביל לפתוח את השוק לתחרות, זה דבר שנכון לעשות בהרבה מאוד תחומים. אתה נותן ביצוי לאנשים שהסתמכו על זה וששילמו על המנוי, אבל זה לא, הם לא מאפשרים גם את זה, הם לא מאפשרים לפתוח את השוק. הלוואי שיבוא מישהו ויגיד, אוקיי, אנחנו נותנים פיצוי לבעלי המספר הירוק, נותנים פיצוי לנהגי המוניות, ויאללה, פותחים את השוק לתחרות, אבל זה לא קיים. לא עושים את זה. אתה יודע למה עושים את זה? כי זה, הם לא מוכנים שישנו את הסטטוס קוו. וזה אומר שאנחנו, כל אזרחי ישראל, בסופו של דבר, נפגעים מזה שאין תחרות. ואובר פה, אגב, היא רק דוגמה. זה בהמון המון תחומים שתמיד יש לך, כן, כוח של קבוצה מצומצמת, או של יבואנים, או של יצואנים, או של תעשיינים, או של איגודי עובדים. קבוצת כוח. כן, וקבוצת הכוח האלה, אגב, איגודי עובדים זה דוגמה שהיא נהדרת, שהם, שוב, הם מתפקדים למפלגות, לליכוד, לעבודה,
והם מונעים, אתה יודע כמה? 20 שנה מנעו רפורמות במשק החשמל, בגלל שהם התפקדו למפלגות, ואיפה כל מי שקצת ניסה לתת נגדם. זאת בעיה שאנחנו צריכים להתמודד מולה, וזה לא כזה פשוט. אתה יודע, מילא לא לקבל שירות זול, יעיל, אובר, נגיד, אבל יש לא מעט קבוצות כוח גם שמצליחות לגרום לנו לבלוע תרופות מסוימות. שזה משהו שאיתו אני, אותו קשה לי להקל, אבל הוא קורה. תראה, קבוצת כוח נמצאות באמת בכל תחומי הכלכלה שלנו. והן מצליחות, כן, אם דיברת על תרופות מסוימות, אז נגיד סל התרופות, כן? סל התרופות, זה דבר שאנחנו מאוד אוהבים אותו, זה נשמע נהדר, אבל בסופו של דבר, כל פעם לפני הדיונים של ועדת הסל, אתה תראה את הכתבות המרגשות בעיתונות על החולים המסכנים שהם צריכים את התרופה הזאת, שמי שמממן, מי שדוחף את הכתבות האלה, זה חברת תרופות מסוימת שרוצה שישלמו לה, ולא ישלמו לחברה שלה. שהכניסו אותם לתוך הסל ולא אחר. הרי בסופו של דבר, אנחנו יודעים שכשאין תחרות בשוק חופשי, אלא אך ורק על קבוצה של אנשים, של פקידים או של ועדה שיושבת ומחליטה למי לשלם, אז זה לא עובד בצורה יעילה, זה לא עובד, אנחנו צריכים, לא יכולים לשכנע כל אחד ואחד. אפרופו, שר האוצר, ישראל, בזמנו, ישראל קאץ, שהוא זה שחסם את אובר, הוא גם עשה משהו דומה בהקשר של חברת מובילאיי, הוא לקח את הכסף שהיה צריך לחזור לאזרחי ישראל, שנקבע מהם שלא בצדק בביטוח הרכב, ובמקום להחזיר אותו להם, אז הוא אמר, אני עכשיו נותן הנחה למי שיתקין מובילאיי. זה אומר שהוא נותן פה מתנה לחברה מסוימת, ישראלית, שקוראים לה מובילאיי, במקום שהחברה הזאת תתחרה על כל אחד ואחד, מאזרחי ישראל, ולהגיד לה, תקשיבו, מובילאיי זה טוב, תבואו ותקנו את זה. וזה... אבל לא להתנות. כן. והבעיה היא שאנחנו כל הזמן הולכים אחרי, זה נשמע לנו כזה, אנחנו הולכים אחרי מקסמי שווא. אנחנו חושבים שטוב, צריך לשמור על הנהגי המוניות שלא יאבדו את הפרנסה שלהם, ומובילאיי זה דבר טוב כי זה מונע תאונות דרכים, וכל שינוי בסטטוס קבוע אנחנו מרגישים שהוא רע, וככה אנחנו נשארים, נכשלים. כן, אבל בואו לא נשכח שדווקא אותם אנשים ששללו את זה עד היום, לפי מה שאתה אומר, הם אותם אנשים שאומרים, אנחנו רוצים כאן תחרות. והם אומרים, כן? בדרך כלל אומרים שרוצים תחרות, אבל בפועל מונעים תחרות. כן. תראה, יש מקומות, כן, ישראל קאץ למשל, עשה כן דברים טובים, כן? ברפורמת השמיים פתוחים, זה אחד מהדברים הנפלאים שהוא עשה, פתח כן. את השמיים לתחרות, כי במקרה הזה כנראה האנשים לא ישבו עליו כן. יותר מדי, הוא הצליח כן. לעשות את זה. אנחנו מקווים שצריך לקוות שדברים יראו אחרת, הלוואי. יקבלו, ואתה יודע איך אנחנו יכולים למנוע את במשפט. הלחת? אם הציבור יבין, שעושים עליו סיבובים. אם הציבור יבין שתחרות היא דבר כאן. טוב ועוזר לו. שזה אנחנו כאן. הלל גרשוני, מחבר הספר כסף של אחרים. תודה. תודה רבה לך. יום טוב. דוקטור חזי גור מזרחי, מנכ"ל המכון לחקר הקמעונאות. שלום וערב טוב לך. ערב מצוין.